שלום חברים, היום אנחנו רוצים לתת חומר למחשבה מה צריך לעשות על מנת להישאר צעירים. כל החיים להישאר צעירים. אני רואה עץ, מגיע לגודל מסוים, זהו, מגיע לרוויה, לא גודל יותר. השמש הגיעה לרוויה, לא מזדקנת, לא נתחלשה יותר עם הזמן. יש לה פעילות נצחית. הטבע כולו שואף לקיום. הטבע, הוא צריך להיות טבוע במשהו, הוא צריך להתקיים במשהו. כל מהות הטבע היא קיום, ולכן נותן לי מקום למחשבה. יש דרך להיות צעירים, שאתה צעיר, אתה מיטבי, אתה עירני, אתה חזק, אתה בריא. יש דרך לחיות כל החיים ולהיות בשיא הכוחות. מאז שהתפתחת והגעת לרוויה, אתה נשאר ברוויה. אז היום אני רוצה לתת לכם שלוש שאלות, שברגע שאתם תדעו את התשובות לשאלות האלו, אתם תדעו את הסוד, מה צריך לעשות על מנת להישאר צעירים. אחרי שאני אשאל את השאלות האלו, אני אצפה ממכם לכתוב לי בתגובה למטה מה התשובות שלכם לשאלות האלו, ואחרי שיהיה לכם תשובות לשאלות, אני אשתף אתכם בתשובה שלי. אני אשלח לכם קובץ שאתם תוכלו לראות אותו, שאני אוסיף אתכם לרשימה שיכולים לראות את הקובץ, ואני אשתף אתכם במסקנות שלי לעניין. למה? כי אני רוצה שתדעו להפעיל את השכל שלכם ולא להסתמך על אחרים, שמישהו אחר יהיה הרב שלי או המדריך שלי או המורה שלי. לא, אנחנו צריכים שיהיה לנו יכולות שכליות לדעת לבד. אז שלושת השאלות שלנו להיום. אחד, האם הגוף שלנו צריך להתחדש על מנת לחיות? זה שאלה ראשונה. האם הגוף צריך להתחדש על מנת לחיות? או שהוא לא צריך להתחדש? שתיים, אם הוא צריך להתחדש, מה הם חומרי הגלם שמחדשים אותו? ושלוש, מה הדרך הטבעית בעולם לחדש חומר גלם? אני אתן לכם דוגמה. אני נושם אוויר, אני פולט אוויר. אני שותה מים, פולט מים. אני אוכל פרי, מוצק, פולט את המוצקים. יש תהליך של קבלה ונתינה, ואנחנו צריכים למצוא תהליך. אכלתי פרי, יש בו מוצקים, שהמוצקים האלו יחזרו להיות פרי מחדש. שהנוזלים האלו יחזרו, הם הגיעו מפרי, יחזרו להתרכב שוב פעם לפרי מחדש. אז תחשבו, אם יש דרך שאתה אוכל משהו ואותו משהו מקבל חיבור מחדש, התרכבות מחדש ובנייה להיות אותו דבר, רק מעודכן וחדש יותר, שאני יכול לאכול אותו שוב פעם ולקבל חומרי גלם שעברו חידוש, שהם לא ישנים, שהם לא אנרגיה הרוסה ומושחתת. אני מחכה לתשובות שלכם מתחת לסרטון, ואני אשתף אתכם בתשובה שלי.